שלום לכן ולכם, בוקר טוב, אנחנו בשבוע חדש של על סדר היום, בו הכנסת חוזרת מהחגים, אבל עדיין בפגרה על הנייר, עם כמה דיונים מעניינים שהתקיימו היום ונעסוק בהם, למשל חוק האקלים, שיובא היום לאישור הוועדה לחקיקה, וגם לקראת יום הזיכרון לשואה ולגבורה, שיצוין ביום חמישי, נעסוק באפשרות לקיים מסע ישראלי כתחליף למסעות בני הנוער לפולין. יש מישהו שחושב שזו הדרך הנכונה יותר ב-2022. אנחנו פותחים אבל עם אחד מחוקי הדגל של ממשלת בנט, חוק האקלים, אשר יובא היום לפתחה של ועדת השרים לחקיקה, בגרסה שרוקחה על ידי משרדי הממשלה כמובן, ובאדם טבע ודין כבר מתכננים חוק מתקדם יותר שיענה לצרכים המיידיים בתחום האקלים. אנחנו אומרים עכשיו שלום לעורכת הדין תמי גנות רוזנשטריך, סמנכ"לית הארגון, שלום. בוקר טוב. טוב, אז קודם כל בוא נתחיל בשאלה הפשוטה. מה עמדת הארגון על החוק שידון היום בוועדת השרים? אז אנחנו בארגון חושבים שזה חוק קריטי. זאת אומרת, מדובר כרגע בחוק גם אם אפשר לשפר אותו, וזו אחת הסיבות שאנחנו באמת גם עובדים לקידום הצעת חוק פרטית, יחד עם חבר הכנסת יוראי להב הרצנו וחברי כנסת נוספים, אבל החקיקה היא קריטית. חוק אקלים שכולל יעדים, כולל יעד של איפוס פליטות עד 2050, כמו שככל הנראה יש בנוסח שיעלה היום לוועדת שרים, חוק שכולל מנגנונים, שכולל את החובה של כל משרד לייצר תוכנית הערכות למשבר האקלים ותוכנית הפחתת פליטות, הוא חוק קריטי שמשנה לחלוטין את המצב. ישראל נמצאת היום הרבה מאחור מדינות מתקדמות בעולם, שיש להם חקיקה, גם מבקר המדינה הצביע על הפער הזה. כשעד היום, בעשורים האחרונים, כל מדיניות האקלים של ישראל, גם בנושא הערכות, גם בנושא ההפחתת פליטות, היא מדיניות שנשענת על החלטות ממשלה. והחלטות ממשלה, לצערי הרב, הרבה פעמים לא מבוצעות, לא מתוקצבות, ולראיה, אנחנו לא עומדים ביעדים המאוד מאוד מאוד נמוכים, מביכים אפילו ששמנו לעצמנו בשנים הקודמות. זהו, אני תוהה, שאלה קצת גדולה, האם עדיף חצי חוק, רבע חוק, מאשר כלום ושום דבר? כלומר, האם החוק הזה שהוא, כלומר, סוג של כיסוי לחוק האקלים המקורי, כל מיני מהלכים כאלה שהם חצי יחצניים, האם זה עדיף או שעדיף להגיד, חבר'ה, אל תעשו חצי עבודה, בואו נעבוד באמת על חוק אמיתי ונקדם אותו? אז אני חושבת שזאת שאלה מצוינת, וזאת שאלת מיליון הדולר, או שאלת המעלה וחצי, ואני חושבת שבסופו של דבר זה באמת יורד לפרטים. זאת אומרת, בשביל שחוק אקלים יהיה שווה את החקיקה, זאת אומרת, הוא יצדיק את השם שלו, והוא באמת יאפשר ויחייב מדיניות אקלים מתקדמת, הוא חייב לכלול כמה אבני יסוד. אבני היסוד של יעדים, גם יעד ארוך טווח של איפוס פליטות וגם יעדי ביניים מחייבים ושאפתניים שיאפשרו לעמוד ביעד הזה. הוא חייב לכלול מנגנון שמרכז תחתיו את כל הממשלה, שלוקח את הנושא מנושא של המשרד להגנת הסביבה בלבד והופך אותו לנושא לאומי אסטרטגי כמו שנהוג במדינות אחרות בעולם, והוא חייב לחייב כל אחד ואחד מהמשרדים לעשות תוכניות ולעמוד בהם, כולל תוכניות הערכות לנזקים שאנחנו נראה כאן בעשורים הקודמים שילכו והתגברו. ולכן חוק שכולל את הדברים האלה, גם אם היעדים הם עדיין לא אופטימליים, אבל הוא נמצא בתוך מגרש המשחקים הזה, הוא חוק חשוב ונדרש, ואפשר לבוא ובאמת לכוון למעלה ולהעמיק אותו ולשפר אותו. המצב הנוכחי שבו אין חוק הוא מצב קטסטרופלי למדינת ישראל, ואת המחיר אנחנו משלמים כבר עכשיו, ואנחנו נשלם בצורה עוד יותר קשה בשנים הקרובות. כן, אם אנחנו מדברים באמת על חיזוקו של החוק, אז הזכרת באמת עניין איפוס הפלטות, איזה עוד נקודות בחוק שאולי יגיש חבר הכנסת יוראי להב הרצנו דרככם, איזה עוד נקודות שהן כרגע נהדרות באופן ברור מהחוק, תרצו אותם ואת יודעת, אפילו סעיפים שהם שאפתניים אפילו יותר. כן, אז תראה, אני חושבת שאחד ההבדלים, עד כמה שאנחנו מכירים באמת את ההצעה הממשלתית, אגב, שגם עליה עבדנו ביחד עם המשרד להגנת הסביבה, אבל היא באמת פחות שאפתנית שהיינו רוצים, לראות, למשל, אחד הפערים הוא הפערים של יעד הביניים, שבנוסח האחרון שאנחנו מכירים של החלטת הממשלה, יש יעד ביניים מחייב של 27% הפחתת פליטות עד לשנת 2030. מדובר ביעד מגוחך לעומת היעדים, לא רק שקיימים במדינות אחרות בעולם, אלא היעדים שארגון ה-IPCC, הפאנל המומחים האקלימי הבינלאומי של מאות מדענים ומאות מדינות, אומר שחייבים להפחית לרמה של 45%
הפחתה עד לשנת... כלומר, רק כדי להבין, אנחנו מדברים על כך שישראל במקום 100% הפליטות שלה כרגע, מתוכם תפלוט רק 73%. זה עדיין הרבה. לא, מדובר על יעד ביניים בדרך, זאת אומרת, גם בהצעת החוק הממשלתית למיטב ידיעתי, מדובר על איפוס פליטות, ושוב, מדובר על מהלך מאוד מאוד חשוב, גם עיגון איפוס הפליטות, אבל מה שחשוב זה לא רק היעד של 2050, שאתה יודע, מי שיחתום על החוק עכשיו הוא לא זה שיהיה שם ב-2050, להגן עליו ולעמוד בו, ולהגן על העמידה בו בפני בית המשפט. מה שחשוב זה גם יעדי הביניים, ולכן בכל מדינות העולם יש יעד גם לשנת 2030. היעד הזה חייב להיות 45% הפחתה במדינות מפותחות, כי אחרת אנחנו לא נצליח להגיע לרמות שיאפשרו לנו למנוע קטסטרופה אקלימית. כרגע בהצעת החוק הממשלתית מדובר על יעד נמוך יותר של 27% הפחתה, זה יעד הביניים. ואישה לשואל, עד כמה זה באמת קריטי? כלומר, האחוזים האלה 27 לעומת 45, כמה השינוי, כמובן אנחנו מדברים על מה שנקרא טווח ביניים, אבל כמה השינוי לטווח הארוך הוא משמעותי? תראה, אנחנו פה במשחק כשאנחנו מסתכלים באמת על הפרטים, זה נראה קטן. הדוגמה הכי טובה היא כשאנחנו מדברים באמת על הפער בין מעלה וחצי לבין 2-3 מעלות, כי זה נשמע לנו פער באמת לא כזה דרמטי, אבל כשאנחנו מסתכלים על התרחישים ועל מה צפוי לקרות בעולם בהבדלים האלה, במעלה וחצי, גם אם יהיה קצת יותר קשה, יהיו קצת יותר שערות, יהיה קצת יותר חם וכולי, אנחנו עדיין נשאר בגדר החיים כפי שאנחנו מכירים אותם. זאת אומרת, חיים שהם באמת לא חווים טלטלות גדולות מדי. כשאנחנו מגיעים, חוצים את רף המעלה וחצי, שלא לדבר על להגיע ל2-3 מעלות, אנחנו מגיעים לקטסטרופות של 10 חודשי בצורת בשנה, של ערים שלמות באמת שטובעות מתחת לים. זה מדובר על תרחישי אסון אפוקליפטיים שאנחנו רגילים לראות בסרטים, אבל אם לא אנחנו, הילדים שלנו, הנכדים שלנו יחוו אותם כאן ועכשיו. ולכן המשמעות של הדברים הקטנים לכאורה האלה הן דרמטיים. המשמעות של 27% הפחתה עד 2030 היא שיהיה קשה מאוד עד בלתי אפשרי לעשות את הקפיצה ל-100% הפחתה, וזו הקפיצה הדרמטית. 45% שם אותנו בעצם על המסלול לאותה הפחתה נדרשת, לאותו איפוס פחמן, שגם חשוב להגיד, מעבר לזה שישראל באמת חייבת להפחית פחמן כחלק מאומות העולם, כי מה שמלמד אותנו הדוח האחרון של ה-IPCC זה שאין לאף מדינה ואין לאף בן אדם פטור מהדבר הזה, אנחנו כולנו חייבים להתגייס לנושא הזה, אבל מעבר לזה, חשוב לציין שאם ישראל לא תערך ולא תפחית, היא תשלם מחיר כבד גם מבחינה כלכלית, כי תהיה מפגרת מאחורי כלכלות העולם, שכבר הם הרבה לפנינו במעבר לכלכלה, דלת פחמן, כלכלה נקייה, מבוססת אנרגיה מתחדשת, והיא תשלם מחיר בזה שהיא לא נערכה כמו שצריך, ולכן האסונות הצפויים, כמו השיטפונות, ההצפות, הצריפות, הבצורות, יפגעו בנו בצורה חזקה יותר, ויגבו מחיר כבד יותר. ולכן זה אינטרס ישראלי, קודם כל, ברור. גם לאמץ חוק, אבל לאמץ חוק עם תוכן ושאפתני, ואני מקווה שהצעת החוק הממשלתית, לא רק שתעבור, אלא שתעבור, אוקיי. ובמהלך חליפה חקיקה תשתפר. עורכת הדין תמי גנות רוזנשטריך, סמנכלית אדם טבע ודין, תודה רבה לך. תודה רבה. עניין אחר עכשיו, ביום חמישי יצוין יום הזיכרון לשואה ולגבורה, אחרי שהוקפא לשנתיים בצל הקורונה, המסע לפולין של בני הנוער, זה מה שהוקפא כמובן, לא יום השואה, המסע לפולין של בני הנוער חזר השנה למתכונתו המוכרת, אבל בוועדת החינוך של הכנסת יעסקו הבוקר באפשרות שעולה כמעט בכל שנה, בעיקר כאשר יש כל מיני פדיחות עם המסעות האלה, לקיים מסע ישראלי. מה זה אומר? גרסה מעט שונה, שתאפשר לתלמידים להשתתף בזכר השואה, ללא אפליה על רקע כלכלי, ואולי מניעתם של כל מיני אירועים לא נעימים. אנחנו אומרים עכשיו שלום לאיתמר קרמר, מנהל מסע ישראלי, שלום. בוקר טוב, שלום. שלום, איתמר. קודם כל, מה זה בכלל מסע ישראלי? מסע ישראלי זה תוכנית שנולדה כמיזם משותף שלנו, עמותת מסע ישראלי, ושל משרד החינוך דרך השלח. בעצם מסע זהות ושייכות של 6 ימים, בדרך כלל תלמידות ותלמידי כיתה י' א', עוברים בעצם מסע ברחבי ישראל, גם הליכה רגלית, לינה בשטח, גם הסתכלות לתוך עצמנו, לתוך הקבוצה שלי, לקהילה שלי, השייכות שלי למדינה, לעם ולארץ, ומסיימים בעצם בשישי שבת, שאנחנו בודקים את הקשר שלנו ליהדות. זה מסע של סימני שאלה, אישיים, קבוצתיים, לאומיים. עכשיו, איך זה אמור לענות על הצורך, ככל שיש צורך כזה,
לקיים מסע למחנות ההשמדה בפולין? זה לא יענה. זה לא יענה, זה לא מנסה לענות. אני רוצה רגע להגיד שהסיפור הוא בעצם סיפור גדול יותר של איך ולשם מה אנחנו עושים חינוך. הסיפור של הדיון בכלל בקשר לביטול המסעות לפולין נובע מכמה טעמים. אחד, זה באמת הפערים הכלכליים, צריך לראות איך מתקצבים את היציאות. איתמר, אם תוכל רק לשפר קצת את מיקומך, הרוחות העזות במקום בו אתה נמצא, קצת מקשות עלינו לשמוע אותך, אז אם תוכל... זה במקום הכי טוב בארץ, שזה הערבה התיכונה, אבל אני אנסה לחסום את הרוח קצת. נפלא, נפלא, אין שום בעיה. אנחנו בעד הערבה התיכונה כקונספט, פחות בעניין של סאונד, כן. בסדר גמור. אז אוקיי, הנה, עכשיו אנחנו שומעים אותך קצת יותר טוב. כן, בבקשה. מעולה. אז בעצם השאלה היא שאלה הגדולה הרבה יותר, שאלה של איך ולשם מה אנחנו רוצים לחנך. המסע לפולין בעצם לוקח תלמידות ותלמידים לחוות את הדברים במקום שבו הם קרו. להסתובב גם בגטאות ובמחנות הריכוז וההשמדה, אבל גם במקומות שבהם צמחה קהילה יהודית במשך 1,000 שנה, לראות את עצמם דרך העיניים של ההמשכיות הרב דורית, לשאול את עצמם שאלות אמיתיות של טבע האדם, של ערכים, של שייכות לעם, ללאום, למדינה, שזה לא אותו דבר. ובעצם מערכת החינוך צריכה לשאול את עצמה כל הזמן, האם אנחנו משתמשים בכלים הטובים ביותר שיש לרשותנו לטובת מטרות החינוך. אני אישית חושב שהמסע לפולין הוא קריטי בעניין הזה, לראות את הדברים, לחוות את הדברים, והמסע הישראלי קריטי לא פחות. לראות את הדברים האחרים. אני לא חושב שיש דרך לשבת בכיתה ולדבר על רגשות ומחשבות, כמו שאתה עושה את זה במיינדנק, או כמו שאתה עושה את זה על פסגת הרמון. כלומר, איתמר, אם אותך ישאלו בוועדת החינוך, אתה תאמר, חבר'ה, הדבר אינו בא על חשבון העניין האחר. זאת אומרת, צריך לקיים את שני המסעות. אם אותי ישאלו בוועדת החינוך, אני חושב שהדיון לא צריך להיות רק על המסעות לפולין, אלא בכלל על האופן שבו מחנכים במדינת ישראל ב-2022. כמה ימי חוץ התלמידים חוברים, כמה דברים אנחנו מנסים לעשות בכיתה ליד, לא בדיוק. במקום לתת את המזון הכי טוב לנפש, אנחנו נותנים לחם עם שוקולד, כי כלכלית זה יותר נוח, כי זה בסדר. כי המערכת יודעת לספק את זה בסדר. אני חושב שאנחנו צריכים ללכת הכי רחוק שאפשר. אם יש אפשרות היום לחוות את הדברים כמו שהם, לתת לילד טריגרים לזהות אישית, לערכים, למיומנויות, למחשבה, לרגש, המחויבות שלנו כמחנכים זה לתת את זה כמה שיותר לילדים, אם זה בפולין, אם זה כאן במדבר, אם זה במסעות אחרים, ובעצם המערכת בעיניי צריכה להפוך לגמרי את הפירמידה. לתת לילדים לחוות, אנחנו בעולם אחר. הידע נמצא ברשת, הידע נמצא בשטח, התפקיד שלנו כמחנכים זה להנגיש לתלמידים את ההזדמנויות החינוכיות הטובות ביותר, גם בפולין, גם בארץ, גם בכיתה וגם ביום יום, והמסע לפולין, יחד עם מסע ישראלי, זה בעצם איזשהו חוד החנית של הדבר הזה. אפשר... לסמן וי על מסע ולהגיד, עצינו, זה לא דרכנו, זה לא הדרך גם של משרד החינוך, ואני מאוד מקווה שבאמת שני המסעות ימשיכו לשכון זה לצד זה, שהנוער ייסע לפולין, שהנוער יחווה את מסע ישראלי, ושילוב של האלמנטים האלה יוביל אותנו לזה שהצעירים שלנו באמת יגבשו זהות ושייכות דרך סימני שאלה עם רקע כמה שיותר רחב ועשיר. יפה, אפשר באמת לשקול לעשות את זה לפני הנסיעה לפולין או אחריה, באיזשהו סוג של סיכום והבנה של מה שראו שם או לקראת מה שהולכים לראות, ולנסות להפוך את זה פחות, מה שנקרא, לאירוע של חול ודיוטי פרי ודברים כאלה. איתמר קרמר, מנהל מסע ישראלי, תודה רבה לך. תודה לכם. להתראות. זהו, עד כאן, ועל סדר היום ליום זה, תחילת השבוע, נאחל לכם שבוע טוב, תודה שצפיתם בנו, אתם יכולים לעקוב אחרינו בכל הפלטפורמות הרלוונטיות, נמצאים כמובן בטוויטר ובפייסבוק, באינסטגרם ובטלגרם, שבועיים מיוחדים מאוד לפנינו, אנחנו נהיה כאן כל הזמן. תודה שצפיתם, נתראה כאן שוב מחר, תודה.